אני דני, אני מדבר פה על AssertJ. אני מקווה שהרצאה, למי שלא מכיר, כן יכיר וכן יתעניין בזה, ומי שלא, כן מכיר, אז ילמד כמה דברים חדשים. אז למי שלא מכיר, מה זה AssertJ? AssertJ זאת ספרייה לעזור לנו בטסטים, לכתוב אסרטים בצורת פלואנט ועם הרבה, עם ריץ' לנגוויג'. ולפני שאני אתחיל להיכנס יותר לעומק לספרייה, אני אספר איך זה היה אצלנו בחברה, דודה. אז בספטמבר 2017 הכנסנו את זה לחברה בתור גיידד דיפנדנסי. מאז יש לנו 4,000 אסרשנים שנכתבים עם הספרייה הזאת, שזה לעומת 6,000 אסרשנים שנכתבו בדרך האסרשנים של TestNG, שזה קצת יותר, זה כמות לא טובה. אבל בסדר. מי אני? אני דני, אני עובד בדודה ב-2016, בג'אווה, לפני זה עבדתי ב-200 אפס, בעיקר אנדרואיד וג'אווה, וטוב, בואו נתחיל נתחיל עם כמה דוגמאות של AssertJ. בצד ימין, אנחנו רואים אסרטים של TestNG, JUnit, ובצד שמאל אנחנו רואים אסרטים של AssertJ. אז אנחנו רואים כבר, זה מאוד דומה, הסינטקס של שני הדוגמאות הראשונות קצת יותר ארוך, אבל כבר בדוגמה השלישית כבר אפשר לראות את היופי ואת, ואת השפה המאוד קלה לכתיבה, שאנחנו במקום assert equals list size 3, אנחנו רואים assert that list as size 3. אפשר לקרוא את זה ולהבין בדיוק מה הטסט רוצה, וכבר בדוגמה הרביעית אנחנו רואים שאנחנו כבר כותבים הרבה פחות קוד בשביל לבטא את אותם דברים שאנחנו יכולים לעשות עם הפלואנסי של האסרטים. אנחנו יכולים לראות contains, לעשות פעמיים במקום לכתוב שני סטייטמנט שחוזרים על עצמם, וגם זה יותר קרי. יתרון נוסף של AssertJ לעומת האסרטים הרגילים זה שיש לנו השגיאות, ה-error messaging שהוא מביא לנו out of the box. אם רואים פה באסרט equals, לא רואים ממש הבדל, אפילו אולי חיסרון, אבל כבר כשנעבור למקרה יותר מורכב, אז נראה שאם אנחנו רוצים לבדוק שרשימה מכילה איזשהו איבר, באסרטים של JUnit TestNG אנחנו נצטרך לכתוב בעצמנו messaging, ו-out of the box לא נקבל כלום, אבל כבר ב-AssertJ נקבל כבר message מאוד טוב, שמאוד מקל לנו על הפתרון, על מציאת הבאג, מציאת השגיאה. זה התאימה קטנה מ-AssertJ. עכשיו אני אראה לכם כל מיני פיצ'רים שיש לנו שיש לנו פיצ'רים בספרייה. אז אם אנחנו לא מרוצים מה-error messaging הרגיל, אז אנחנו יכולים להשתמש ב-as ולכתוב description של description משלנו. פה לדוגמה אנחנו מוסיפים איזשהו phone number, בודקים phone number ומוסיפים איזשהו message. AssertJ מגיע לנו, סליחה, לפני זה יש is equal, יש לנו דבר מאוד פשוט, ויש לנו את is equal פשוט, is not equal, אבל יותר מזה יש לנו is equal to comparing field by field, שהוא ממש, יש יכולים לקחת שני אובייקטים שונים ולהשוות אותם אחד לשני בלי לממש את ה-equals או אשקוד, וזה מביא לנו במקומות שאנחנו לא יכולים לכתוב equals, לא equals כמו עם JPA, לכתוב לנו את זה, וגם יכולים להתעלם מסעדות ספציפיות, אז אני מצאתי את זה מאוד שימושי בהרבה מקומות. השפה של AssertJ היא מאוד עשירה ויש לנו הרבה מאוד extensionים. לדוגמה יש לנו string, יש לו כל מיני מתודות מאוד contains, ignore case, ואנחנו יכולים בקלות לכתוב את האסרטים שלנו. תחשבו כמה קשה לכתוב כזה דבר בטסט NG, JUnit, וגם מקבלים אסרט מסאג' מאוד קריא וברור. אותו דבר יש לנו על אינטג'ר,
שום דבר מעניין יותר. יש לנו גם טיים מאוד פשוט וברור, קל לקרוא, קל לכתוב, URL, כנל, אופשנל, יש לנו שפה מאוד עשירה שנראות את ה... לעשות לנו את האסרשנים יותר קלים, פייל, פיצ'ר מאוד נחמד שאני אוהב אותו, אנחנו יכולים במקום בתוך הטסטים שלנו להשתמש ב-S content והוא ממש קורא לנו את כל ה... קורא לנו את הפייל, סליחה, את הפייל מתוך הדיסק וממש בודק שיש, בודק את התוכן שלו, קולקשן, יש לו המון אסרשנים מעל קולקשן, contains key, contains value, contains entry עבור map, עבור list יש לו לדוגמה all satisfy, שהוא עובר על כל האלמנטים ברשימה ורואה שזה, וגם בפנים אנחנו יכולים להשתמש ב-AssertJ nested וממש לראות, ממש כאילו להשתמש ב... אם כל אלו לא מספיק לנו, אנחנו יכולים להשתמש, לכתוב בעצמנו custom assertion, יש דרך מאוד פשוטה לרשת מאיזושהי מחלקה ולהוסיף את המתודה שאנחנו רוצים. עושים class factory בשביל ליצור את זה עם assertzad באובייקט הזה, ואז בתוך הקוד שלנו יכולים, יש לנו לתוך האובייקט פוג'ו שלנו, יש לנו מתודה חדשה של as word, ואנחנו יכולים לעשות reuse לדברים האלו ו... ליהנות מזה. באופן דומה יש לנו condition שזה קצת לאלמנטים שכבר קיימים, אנחנו פה למשל מרחיבים את האסרטים של string עם, שבודק string with o, שאנחנו יכולים לבדוק שיש לנו string עם o וממש לכתוב assert that hello is a string with o. Extracting זה פיצ'ר מאוד טוב על קולקשנים, יכול לקחת אובייקט שקיים ולעשות לו extract לסדר או כמה שדות זה, וממש להפוך את זה לרשימה מסוג שונה. פה במקרה הזה זה, אנחנו עושים extract לשדה של הלו ובודקים שקיים word, ופה אנחנו עושים extract לכמה שדות, אז משתמשים בסינטקס של טאפל. כמו שיש לנו ב-is equal עבור is equal עבור אובייקטים פשוטים, יש לנו עבור רשימות, אז אנחנו יכולים להשתמש בקומפרטורים עבור כל אובייקט, אז פה במקום לממש קומפרטור משלנו להשתמש ב-equals הרגיל, אנחנו יכולים להשתמש ב-field by field element קומפרטור וממש להשוות את האלמנטים ברשימה. במקרה הראשון זה ייקשל כי יש שני האובייקטים שונים, אבל במקרה השני אנחנו יכולים להתעלם משדה ספציפי ואז האסרשן יצליח כי יש להם אותם שדות ואותם ערכים. Soft assertion, עוד פיצ'ר מאוד נחמד של AssertJ. אנחנו יכולים להגיד כמה אסרשנים, נגיד יש לנו טסט שלוקח המון זמן, אנחנו יכולים להגיד אחרי שזה, ואז לעשות אסרשנים במקום להריץ כל פעם את אותו הטסט, וכל פעם שמשהו אחר ייפול לנו, אנחנו נוכל להסתכל, פעם אחת נקבל ריפורט מלא, וככה נוכל לייעל זמנים. עבודה עם אקספשנים. יש גם, במקום לעשות אנוטציה של expected exception, דברים כאלו, אז אפשר לעשות assert that thrown by, ואפילו לעשות כל מיני דברים על האקספשן ביותר קלות, ובמקום להגיד במקרים מסוימים לעשות טרייב ולתפוס את האקספשן ואז לבדוק על זה דברים, לעשות assert fail, אז זה מאוד נוח וכלי מאוד חזק. אז לסיכום, איך שאני רואה את זה, כאילו היתרונות הגדולים של AssertJ זה קל יותר לכתוב, יש לנו את ה-code completion, אנחנו מצליחים ביותר קלות לכתוב את הקוד. Fluency חוסך לנו הרבה קוד, וגם הוא עשיר מאוד בפיצ'רים. קל יותר לקרוא, יש לזה במקום assert true, assert false,
assert null, assert is not null, כל הדברים האלו, יש לנו תמיד אותו סינטקס, ואנחנו, יש לנו assert that, וזה מאוד consistent, וזה, והשפה מאוד קריאה, אם ראיתם בדוגמאות, כמו שצריכתי להראות לכם, שהשפה מאוד קריאה, ומאוד ברורה, מאוד אפשר לעשות expressive להרבה דברים, וגם יותר קל לדבג, אין לנו יותר את המקרים של האם זה expected actual, actual expected, אין יותר את הדברים האלו, תמיד הסינטקס מאוד ברור, וה-assertion messaging הוא מאוד, מאוד, מאוד ברור, יש לנו את ה-assertion messaging. סיום, לפני סיום, יש ספרייה נוספת של ה-assertion עם AmCrest, גם ספרייה טובה מאוד, אני מעדיף את AssertJ, יותר קל לכתוב איתה בגלל ה-code completion שלה, נכון. אני רוצה להתחיל להשתמש עם AssertJ, מה אני צריך לעשות? רק להוסיף dependency במייבן או בגריידל. ויש לך את זה. דברים פחות טובים בספרייה הזאת? היא בשלה, דבאגים? כן, היא אופן, היא סולד הרבה שימושים, הרבה של גרסות. היה לי כבר 3.11 ואיזשהו כל כמה חודשים היא יוצאה גרסה. אני באגים לא נתקלתי. בן שנה וחצי, אז לא נתקלתי, וכאילו אני נהנה איתה. מה? יש לי יום נתקלתי בידך. כמה הרחבות פיתחת את זה, AssertJ? כן, פיתחתי די הרבה, אז כאילו, כנראה סביבות ה-20. וכאילו זה ממש מקל בטסטים, שיש לך את האובייקטים שלך, ואז אתה יכול כבר... טסטים שלא חוזרים על עצמם, כל פעם אתה צריך לחשוב איך להשיג את האובייקט ולקרוא את השדה שאתה רוצה, יש לך שפה מעל זה שאתה יכול לבטא את זה ביותר קלות, אז זה מה שאני אומר. תודה רבה.